הגאון הגדול רב דוב לנדו, מרן הגאון רב דוב לנדו, אמר בתחילת המלחמה שכל אחד צריך להגיד את הפרק הזה יושב בסתר עליון בצל שדי תלונן. למה? כי הגמרא במסכת שבועות אומרת בדף תתוו שהמזמור הזה, מזמור צדיק א' בתהילים, הוא מזמור שמסוגל להינצל מבגעים, לאחר נקרא בשם שיר של בגעים, כך קוראת לו הגמרא. אתה אומר אותו, אתה ניצל מבגעים. המזמור הזה הוא מזמור של הגנה. למה? כמו שהסוכה נקראת יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה, ואומר הקדוש ברוך הוא לכולם, כנסו את לי בסוכה, ובסוכה אתם מוגנים, נכנסים לסוכה, יש לנו הגנה מפני המקטרגים. בשעה שמידת הדין מתוחה, אתה אין לך עכשיו סוכה, אין לך מה להיכנס לסוכה. הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה במשך חג הסוכות. האירוע לא היה בחג הסוכות. מתי קרה האירוע? אחרי שנגמרו מערכת הדינים. היינו בסוכה, היינו מוגנים. בסוכה יש הגנה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה, תשבו בסוכה, אני שמח איתכם, נגמרו הדינים, קרה אסון. אתה רוצה להמשיך בחינת סוכה? יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן, כך תהיה מוגן מן המזיקים. רבותיי, אתם יודעים מי אמר את המזמור הזה להשיג ניצחון? כותב התשבץ. אנחנו נוהגים בימי החנוכה בעזרת השם עוד חודשיים, ואני מקווה כבר בבית המקדש שדיקו את המנורה. להדיק את המנורה כתוב, גומרים להדיק את הנרות, שרים מה עוצור ישועתי, גמרת ואמרת הנרות הללו, התיישבת, אתה יושב על הנרות ואתה אומר שבע פעמים יושב בסתר עליון. שואל התשבץ, שואל התשבץ, שאלה פשוטה מאוד, מביא אותו המוגן אברום. למה להגיד שבע פעמים יושב בסתר עליון? מה קרה? זה פשוט מאוד. וכשיצאו החשמונאים למלחמה כנגד היוונים, אמרו מזמור זה 13 אנשים וגברו על אלפים ורבבות של יוונים. מה סוד ההצלחה שלהם? כותב התשבץ, מביא המוגן אברום. מה הם אמרו? יושב בסתר עליון. מה הגן עליהם? המזמור הזה, שיר של בגעים. יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. אתה אומר את המזמור הזה, אתה מוקף. אתה מוקף בצילה דממנותה. זה היסוד להגנה. אם ככה, רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, רק נוסיף עוד דבר אחד שכותב אבו דרהם. כותב רבי דוד אבו דרהם, יוצאים משבת, אומרים יושב בסתר עליון. למה? כותב רבי דוד אבו דרהם, לא הבאתי את הנוסח איתי, נאמר אותו בעל פה. בכל המזמור הזה, מתחילתו ועד סופו, אין את האות זין. אין את האות זין. למה אין את האות זין? פשוט מאוד. שכל האומר את המזמור הזה, אינו צריך לכלי זין. תשבץ. אתה יוצא, יושב בסתר עליון, בצל שדי תלונן. אתה מוגן, אתה לא צריך כלי זין. רבותיי, אתם עוצרים לקראת מערכה. כולנו בעזרת השם מקווים שכל החיילים ייכנסו למלחמה בשלום, לשלום, ויצאו לשלום בעזרת השם. ולא תיפול שערה משערות ראשם. אתה רוצה להיות מוגן? אתה רוצה להיות מוגן? יש לך הגנה. יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. מה אמרת? ביקשת מהקדוש ברוך הוא יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה. כמו שנוח היה מוגן בשעה שנכנס לתיבה, והיה סגור ויסגור השם בעדו בשתי שמות, והסוכה יש לך צדיק א', הוויה ועדנות. מה השם של המזמור הזה? מזמור צדיק א', מה הוא? יושב בסתר עליון בצל. זה עמידה של 120, זה עמידה של היו ימיו 120 שנה של מוישה רבינו בשגם ובשר. אם ככה למדנו דבר ראשון, לומר לכל אחד ואחד שאתם מכירים, לומר את המזמור הזה בימים האלה, שהקדוש ברוך הוא יחוס וירחם עלינו. זה לא משהו סגולי, כמו שכותב החינוך. החינוך כותב שאדם שאומר את המזמור הזה מתחזק בביטחון. כך כותב החינוך במצווה תו קוף יוד בית. אמירת אלו המזורים תועיל לשמור מן המזיקים ויראו את הנפש. היודע אותם לחסות בהשם יתברך ולהשיב כל מחשבתו ולקבוע בלבבו ולסמוך על חסדו וטובו. ומתוך התעוררות על זה יהיה נשמר בלי נזק. כותב החינוך במצוות תו קוף יוד בית. אמירת איזה מזמור? יושב בסתר עליון. אדם שאומר אותו ובוטח בקדוש ברוך הוא, יפול מצדך אלף ובבא מניך אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט ושולמת רשעים תראה. קדוש ברוך הוא יראה לנו את כל השולמת רשעים, ובעזרת השם יצאו מהמלחמה הזאת בשלום באמירת המזמור הזה.